כתוב בולטריה א' ק' ז', שנשמתו של כל יחיד מישראל לקוחה מאוצר כללות האומה, וממנה שואב כל אחד את חיותו ושמחתו והצלחתו. ומשמע שיהודי שמנותק מן העם והארץ לא שמח בפנימיותו. אז אם כך, איך יכול להיות שיש יהודים שהתנתקו מעם ישראל וגרים בגרמניה בין הגרמנים והתבוללו לגמרי וחיים חיים אירופאים עם תרבות גויית והם נראים מאוד מאושרים? תשובה, יש שלוש תשובות. תשובה ראשונה, נראים מאוד מאושרים. מה שנראים זה לא אומר שהם מאושרים. איך אתה יכול לדעת? דיברת איתו, חקרת אותו, אם הוא מאושר? אולי הוא שמח, הוא נהנה מהחיים, הוא אוכל, שותה, הוא מטייל, אבל מי אומר שהוא מאושר? וכשהוא תופס את עצמו וחושב מי אני ומה אני, הוא לא מתמלא ייאוש וחרדה. אתה לא יודע. הרבה פעמים יש בן אדם, הוא צעיר, הוא נראה כל כך מאושר. יום אחד הוא מתאבד מרוב עוגמת נפש. טעות. לא הבחינו בזה. שוב הבית. יש אדם, הוא לא מאושר, אבל הוא לא יודע שהוא לא מאושר. הוא מסיח את הדעת. איך הוא מסיח את הדעת? על ידי פעילות בלתי פוסקת. הולך למלחמה, הולך לעבודה, הולך לבילויים, עסוק עסוק. אז אין לו זמן לחשוב שהוא לא שווה. הוא מרדים את עצמו, הוא מסמם את עצמו לא לחשוב, אבל הוא עצמו ישיר. של הפילוסוף, של המשורר שייקספיר, שנקרא, לא זוכר באנגלית, ליצן המלך. הוא מצחיק את המלך ואת המלכה ואת כל השרים וכולם, מצחיק אותם. ולפעמים יש איזו הפסקה בין כמה דברים, הוא מצחיק. אבל הוא אדם מאוד רציני. חוזר הביתה, מדבר פילוסופיה. אז למה הוא ליצן? צריך פרנסה, לא? הוא לא מצא פרנסה אחרת. אבל הוא בז לאנשים האלה, שהחיים שלהם ריקים, וזה עוזר להם לשכוח שהם ריקים. גם הפילוסוף הצרפתי פסקל, יש לו פסקה שנקראת השעשוע. אדם משתעשע בשעשועים, או כמו שאמרנו, בעיסוקים, במלחמות, כדי שלא יחשוב מי אני ומה אני, מה אני שווה. אחרת הוא שוקע בדיכאון. יוצא, קודם אמרנו, איך אתה יודע שהוא לא עצוב? ואיך הוא יודע שהוא עצוב? אולי הוא כל הזמן עסוק, עסוק, כדי שיהיה לו זמן לחשוב.
אבל תשובה, נגיד שאני לא טועה, נגיד שהוא לא טועה, זה שייך לסוגיה הכללית שדברים בעולם הם מורכבים. זה לא שיש אדם שמח, יש אדם עצוב. תפיסה שניונית, דואלית. לא נכון. יש הרבה מדרגות ביניים. האדם הזה, שהוא מנותק מעם ישראל, הוא עצוב. אבל הוא עושה דברים טובים גם. צדקה וחסד. אז הוא שמח. הוא גם שמח, גם עצוב. יש בו רגשות מעורבים. רגשות מורכבים. אז למה הרב קוק אומר שכל אחד שואב את חיותו וכו'? ככה זה כל הפסוקים. כל מאמרי חז"ל. הם אמת. אבל צריך להרכיב אותם עם מאמרים אחרים. כל הדר בארץ ישראל שרוי בלא אבון. אז איך היה חורבן בית ראשון וחורבן בית שני אם לא היה אבון? זה נכון, ארץ ישראל מגינה עליו אם הוא רוצה, אם הוא לא רוצה היא לא מגינה. אבל לא כתוב אם הוא לא רוצה, אבל זה כתוב במקום אחר. אתה צריך להרכיב כל המשניות יחד. שניים אורזים בטלית. זה היא. ייקח את מקום של בגד, זהו. אומרים, אתה עושה אותה, אבל שם כתוב המוצרים מחברו עליו הראייה. לא, לא. פה מדובר שאין ראייה. אבל שם כתוב כל דלים כבר. לא, לא. זה אם אין אף אחד מוחזק. אבל שם כתוב מנה שלישי. די, די, די. הכל אמת. ולא קשיא. הבה, הבה. כל המהלך 400 בארץ ישראל, יש לך חלק לעולם הבא. וכל מי שעושה את העבירה הזאת אין לו חלק בעולם הבא. מלבין יותר חברות. אבל אני הלכתי 400 והלבנתי. אז יש לך חלק מעולם הבא וחלק לא. חלק, חלק. הרבה חלקים, מעט חלקים. רמב"ם הלכות תשובה. רובו זכויות, תגיד, רובו עבירות, רשע. אבל זה לא אתה שוקל. זה ריבונו של עולם שוקל. וירבעם בן יואש, הוא היה רשע מרושע, אבל הוא עשה מעשה אחד טוב. אחד. הוא סילק את הפרוזדאות, את השומרים, שחסמו מעבר בין מלכות יהודה ומלכות ישראל. ואז התערבבנו מחדש. זהו, רק דבר אחד הוא עשה. אבל הדבר האחד הזה הוא בעל משקל שאי אפשר לתאר. אז יכול להיות אדם שהוא גם שמח, גם עצוב. אפילו הקדוש ברוך הוא, חגיגה ה' עמוד ב', אם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי. מקום יש לו הקדוש ברוך הוא שמו מסתרים ושם הוא בוכה. קשיה עוז וחדווה במקומו. לא קשיה, בתי גווי, בתים פנימיים, בוכה. בתי בראי, בתים חיצוניים, לא בוכה. הקדוש ברוך הוא גם בוכה גם לא בוכה. אז האדם הזה יש בו דברים רעים, הוא מתבולל,
אבל יש בו גם דברים טובים. יכול להיות. ועל זה נשמתו מאושרת ושמחה. יש דברים מורכבים בחיים. שאלה, למה הרבת ושליט התנגד בחריפות כה רבה להכניס כל זכר של לימודים חיצוניים בישיבות? הרי רב קוק כתב בכמה וכמה מקומות על רצונו לשלב בישיבתו ליחידים הראויים לכך לימודי מדעים וכל חוכמה חשובה כדי להרחיב את הדעת ועומק הלימוד. לא יודע מה זה כתוב לרב פיטר. זה כתוב אצל כל הפוסקים, כל החכמים, כל השולחן ערוך וכל הרמב״ם. רמב״ם, הלכות, תלמוד, תורה, פרק ב', ילדים מלמדים אותם. קודש, קודש, קודש. הוא לא מזכיר אותו. וגם ילכות תלמוד תורה, למבוגרים, פרק א', פרק ג', הוא לא מזכיר. זה לא קשור לרב פיטאו, זה ברמב״ם, זה בגמרא. ראשית, דרכו אדם צריך ללמוד תורה, תורה, תורה. התורה עושה אותו ישר וטוב. אחר כך יכול ללמוד, יכול להיות ללמד מקצוע. מה זה יכול להיות? בוודאי ללמד מקצוע, כסף לא נופל מן העננים. אבל הוא יעשה את זה טוב ויפה ונחמד ולא בצורה מושחתת. אבל קודם הוא צריך להיות ישר וטוב. אחר כך. בעצם התשובה פה בשאלה. לשלב ישיבתו ליחידים הראויים לכך. יחידים הראויים. לא כולם. הוא יוצא דופן. אז הוא ילמד. לא באמצע הסדר. בחדר. כן. בלימוד מדעי. ודאי שיש עניין. אבל זה לא קשור לישיבה. ישיבה כולה קודש השם. האם יש עניין לתקן נעליים? כן. אז למה אתם לא מתקנים נעליים? האם יש עניין לבשל? אז למה אתם לא מבשלים? אני לא מדבר, לא פה. זה חשוב לבשל. זה לא המקום. חקלאות זה חשוב? אבל עדיין מצווה גדולה. איפה החקלאות פה? אולי מישהו הציע שעל הגג נעשה חקלאות. אנחנו בעד חקלאות, אבל פה זה מקום תורה. האם זה חשוב ללכת לצבא? חשוב מאוד. אז למה פה זה לא ישיבת הסדר? כי פה לומדים, לומדים, לומדים. כל אחד ילך לצבא, על פי הכסף שלו, האישי, הפרטי, מתי שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, אל תדאג. כל התלמידים, לא, חוץ משני יוצאים מהכלל, הלכו לצבא. אחד לא הלך כי הוא גבוה מדי, כי הוא נכנס פה, הוא מוריד את הראש, לא לטרוק. אמרו, הוא גבוה מדי, לא נמצא לו נעליים. אמרתי, אני אשיג לו נעליים, לא. ואחד כי הוא קטן מדי, זה הרב דוד קורא. אין להם נעליים מספיק קטנות, אני אשיג לו נעליים. לא. אז תעשו ממוצע. לא, עקשנים. זה משהו, מה זה צבא עקשן. זה טוב להיות עקשן, אבל לא בזה. טוב, בקיצור. לא להרבב. עכשיו, לומדים תורה ורק תורה. עכשיו יחידים, הם צריכים לדעת מדעים. לאו דווקא כדי להרחיב את הדעת ועומק הלימוד. אין צורך בזה.
אלא כמו שהרב קוק גם אמר, דרישת השם, כדי שידע להסביר וללמד. מי שיש לו ראש אריסטוטלי, כמו מי שהרמב״ם כותב לו, איגרות זה מורה נבוכים, צריך לדבר איתו אריסטוטלי. וזה לא, זה לא משכנע אותו. מי שיודע טורקית, אתה לא יכול לדבר איתו איטלקית. צריך תמיד לדבר אל האדם בשפה שלו, בעולם שלו, באמונות שלו, בהוויים שלו. אז כדי להכיר, אתה צריך לדעת קצת מדעים שמתארחים בעולם. אתה לא חייב להיות חכם רשמי ושיהיה לך BA בכל המדעים שבעולם, שזה ייקח כחוב, קרוב ל-1700 שנה. לא לדעת, אבל זה יחידים שידעו להסביר. אבל הרמב״ם לא מביא את זה. השולחן ערוך גם לא. הרי מה אומר? אפשר לקרוא לימודי חול, הרי, כקורא באיגרת. אמא שלך שולחת לך מכתב, זה חול, פח. לא, נו, נו. אפשר לקרוא, אבל לא כל היום מה אתה עושה. יש לי קלסר איגרות של אמא שלי, אני לומד קלסר איגרות כל היום. אה, הגזמת. היי, קורא באיגרת, בחדר, נלמד קצת, חול. אוי, מואב, ינגן בחלילית. אוי, מואב, לא יודע, יצייר נופים של ארץ הקודש. הרי, זה לא קשור לרב טאוב, זה לא קשור. הרב עודד וולנסקי סיפר, שהרב צעודה סיפר לו, שפעם באו אליו שני גדולי המזרחי, תלמידי חכמים, הרב שפירא, חן יוסף שפירא, הרב מימון, אני חושב, ואמרו לו, זאת הישיבה שלנו, מרכז הרב. הרב רק ילמד תורה, ואנחנו נדאג לכל הצרכים הגשמיים. הוא אמר, טוב, אבל, מה אבל? אנחנו לא מבקשים שזה יהיה ישיבה אוניברסיטית, אלא שפעם בשבוע יהיה שיעור חול. אמר לו הרב ציודה, אתה יודע מה עניתי להם? עניתי להם, לא. ומאז ישיבת מרכז הרב הייתה, אני לא יודע מה היה היום, אבל אז מצב כלכלי מאוד קשה. ומעשה שהשלטונות הרוסים אמרו, ישיבות זה לא, זה לא, צריך להוסיף לימוד אחר. כמו בישיבת וולוז'ין, הם הישיבות. הנציב מוולוז'ין היה אדם מאוד מאוד חזק. חזק גופנית, חזק נפשית. זו הפעם היחידה הייתה לו חולשה, הוא נשען על הקצה של הספה מרוב עוגמת נפש. הוא אמר לו, אם לא, נסגור את הישיבה. הוא אמר לא, וסגרו את הישיבה. נו, מה זה הבנה? לא. לא מכניסים לימודי חול בישיבה. עוד פעם, בחדר שלו אדם רוצה לקרוא חול על זה, לא סיפור. פעם, מדי פעם באה תלמיד ישיבה חרדית, מחליט לדמות פה. אחד אמרתי לו, אבל תדע לך, שהתלמידים בחדר קוראים עיתון. אמר לי, אני יודע, אני יודע, אני יודע. אצלנו זה משהו אחר. אצלנו אדם עוזב את הבית, הולך לישיבה כדי לקרוא עיתון. פה אדם עוזב את הבית, הולך לישיבה כדי להפסיק לקרוא עיתון. לא, אני יודע, אני יודע. בסדר.
לכן אנחנו לא נגד לימודי חול, אבל המבדיל בין קודש לחול. אנחנו לא נגד החושך בין אור לחושך, אנחנו אפילו לא נגד עמים, מבדיל בין ישראל עמים. האם הכתב העברי בשפה העברית הם דברים קדושים שמימיים, או שהם אבולוציה של שפות וכתבים יותר עתיקים, כפי שמראים בעלי מחקר בנושא? כל המחקרים שבעולם הם מסופקים, כל המדע מסופק, כל המדע זה השערות, היפותזות שיכולות להשתנות. אם יגלו דברים חדשים, עובדות חדשות, הוכחות חדשות, אז מה? אז כלום. זה השערה. השערה, כדור הארץ מרכז, לא, שינוי, השמש מרכז, ברוך הבא. פיזיקה ניוטונית, ממש כוח גדול. פיזיקה אינשטיינית, גם שכוח גדול. מה יהיה? המדע, זה כבודו, כל הזמן בודק את עצמו, חוקר את עצמו. זה במדעים מדויקים, פיזיקה, כימיה, אבל בהיסטוריה, הכל זה ירפילים. יש קבר דוד. סיפר פרופסור אחד צדיק בירושלים, עליתי לארץ, צעיר, צעיר, הלכתי על קבר דוד, איזה התרגשות. לא קבור שם דוד, נקודה. מי קבור, מחלוקת, יהודי, גוי, לא קבור שם דוד. זה סתם השערות. יש יישוב בית אל. דבר אחד ברור, זה לא בית אל. זה בסביבה, בסביבה כן. זה לא בית אל. בכל זאת כל מי שבא לשם תייר מרים לו, הנה פה, פה, פה היה מונח סולם יעקב. או, זה בטוח. א', זה מכניס כסף, ב', ממילא זה היה בחלום. אז זה לא היה מונח באף אחד. אנחנו לא יודעים לזהות כמעט אף מקום חוץ ממערת המכפלה והר הבית. גם הר הבית לא יודעים בדיוק איפה. זה השערות. ב', גם אם זה היה נכון, מה אכפת לנו? וכי בגלל שזה תהליך התפתחותי זה לא קדוש? זה קדוש, השפה העברית, כתב העברית, כי השם סידר אותו. השם יכול לסדר בשתי אופנים. פתאום, בדילוג, הוא יכול לסדר על פי תהליך. הרם הזה הוא תלמיד חכם גדול. זה דבר שמימי או תהליך התפתחותי? מדי תהליך התפתחותי, הוא נלד תינוק קטן וזה חיפה חיפולי, מה מה מה? הוא התפתח, נעשה אדם כנות. מה אתה רוצה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה, והאדם הוא בצלם אלוקים, כן, אבל יש אומרים שהוא בא מן ההומו סאפיינס ומן ההומו ניאנדרטלי. מה אכפת לי מאיפה הוא בא? אכפת לי איפה הוא הגיע? מאיפה הוא בא? ההומו ניאנדרטלי זה אשכנזי, ההומו סאפיינס אפריקה ספרדית, וההומו סאפיינס הוא השתלט, חיסל את הניאנדרטלי. הספרדים זה משהו, הקיצור. אבל כשאנחנו חוקרים שרידים של האדם ההומו סאפיינס, אנחנו מוצאים גם שרידים של הגנים של הניאנדרטלי. כלומר התחתנו יחד. זה ביזיון, זה חילול השם. התחתן אחד כזה וזה, אני לא, אני על סף התעלפות, התחתן.
הגנים של הניאנדרטלים הם גנים שאדם מחזיק מעמד בקור, של הסאפיינס לא. אם הוא לא היה מתחתן, הוא היה מת מקור. מגיע לו. אבל אם הוא יהיה מרושע, זה יתחתן. אז הוא היה עמיד לקור. טוב, הבנתם את הפלפול הגזעני. על כל פנים, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לברוא אדם קדוש בתהליך התפתחותי. הוא יכול לברוא עם ישראל בתהליך התפתחותי. שהשפה הזאת היא לשון הקודש וברית. כתוב ברמב"ן, כתוב ברמב"ם, וגם כל אחד יודע, טוב, ספר תורה, בקריאות האלה, בכתב הזה וכו'. אין סתירה בין שמימי והתפתחותי. אם הקדוש רוצה, הוא עושה דין רגע, כמו מתן תורה, כל התורה. אם הוא רוצה, הוא עושה לאט, בהדרגה, ולפעמים הוא מרכיב את שניהם. וכן שיש טעמים פתאום, בסדר, התיישבות יד ושומרון, בהדרגה. טוב, עד כאן שלוש שאלות שבדפים.